בשנה הבאה נשב על המרפסת ונספור ציפורים נולדות ילדים בחופשי יונאים על אשר זין צאי מן התמונה השיבי את האמונה שהשלום אם הסתכלו אותי החוצה אז טוב מאוד שיש ריבוי דעות וטוב מאוד שלב ראשון לאחדות ושאנחנו נכיר שיש המון דעות, המון פרצופים, ומזה נבנה לנו שם, נבנה שם אחד שיהיה לכולנו עם כל אחד בתוכו. שבת שלום. שונה, כל אחד עם דעות שונות, כל אחד עם איזה מחשבות שונות ומשונות. ט"ו בשבט מסמל, אתם רואים שכולנו יכולים לשבת גם יחד, הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. Yo soy de Sol Espíritu.